אתם זוכרים את שבט גד וראובן שביקשו ממשה להישאר מעבר הירדן המזרחי בשביל הצאן הרע והבקר, בשביל המראה הירוק והשפע, המדשאות והגרין והירוק שיש מעבר הירדן המזרחי. גם הפרשה שלנו בדברים, בסוף הפרשה, גם מדובר עליהם, ודרכם נלמד איך אפשר לתקן את התוכחה של משה בפסוק הראשון של הפרשה, בחומש החדש, פרשת דברים, על חטא העגל, על התלונות שלהם על הלמן, דרך המסירות נפש של בני גד ובני ראובן, נלמד איך זה עובד. רש"י על המקום כותב, הוא מצטט את המילה לפני אחיכם, הוא מפרש, הם היו הולכים לפני ישראל למלחמה, לפי שהיו גיבורים ואויבים נופלים לפניהם, שנאמר, וטרף זרוע אף קודקוד. זה מה שרש"י מציין אצלנו בפרשה. בפרשת מטות, שהם יהיו הראשונים, מדובר על שתי סוגים של ראשונים. בפרשת מטות מדובר, לפני, אם יהיו ראשונים, הם יהיו בתוך הגדוד של שאר השבטים, פשוט הם יהיו בתוך הגדוד ראשונים. בפרשה שלנו, משה רבנו מבקש מהם לא מספיק להיות בתוך הגדוד של שאר השבטים ראשונים, אלא להיות גדוד בפני עצמו, שהגדוד הזה שלהם הוא יהיה ראשון. למה? כי הם כל כך גיבורים, שבמכה אחת מורידים את היד והראש ביחד לאויב, הורג אותם. יותר חזק משבט יהודה, שאצל יהודה מרוב פחד ברחו, לא הצליחו להרוג אותם, ויש לנו פקודה וציווי להרוג את 7 העמים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להיכנס לארץ. שם לא מספיק לברוח, צריך להרוג אותם, ושבט גד וראובן גיבורים כאלה כדי לעשות. לכאורה מה ההבדל ביניהם? למה פרשת מטות שם היה מספיק כשהם יהיו רק בראש הגדוד יחד עם שאר השבטים, ופה משה אומר להם, משנה, שהם יהיו בגדוד נפרד ראשונים, חלוצים לפני אחיכם. שמה בתוך בני ישראל הם יהיו ראשונים יחד איתם, בתוך גדוד ויחד הם ראשונים בתוך הגדוד. פה מדובר על הגדוד נפרד שכל הגדוד בעצמו ראשון. למה ההבדל? אלא בפרשה שמה משה עוד חשב שעוד יש לו סיכוי להיכנס לארץ, והגזרה שלא ייכנס לארץ התבטל. עובדה שכבר כבשו את הארץ של סיחון והוג והתחילו לחלק לבני גד וראובן וחצי שבט מנשה את החלק שלהם מעבר לירדן המזרחי. אז הוא חשב אולי יש סיכוי שהוא ייכנס לארץ ישראל. הרי ידוע שהיה בניסים גדולים כשמשה עושה מלחמה, כשהיה מרים את היד היו גוברים. מה זה? ניסים גדולים, היה צריך ללכת לפי הטבע, אבל רוב הפעולות שהיה משה זה היה מעל הטבע לגמרי. אז משתדלים בכלים מעשיים, בכלים גשמיים. אז היה מספיק להם להיות בתוך הגדוד עם שאר השבטים, אבל בראש. יחד, אבל הם בראש. אבל כשמשה גילה שהוא לא יכול להיכנס לארץ, פה ממש צריך טקטיקה מלחמה, שהחזקים יהיו בגדוד נפרד, וחזקים נפרד. כי שם משה לא יהיה, וצריכים להישען קצת יותר על הטבע. וחזקים וגיבורים, והם היו גיבורים כאלה שגם שבט יהודה, אצל שבט יהודה פשוט אנשים ברחו מהם. הם, אצל שבט גד וראובן, הם פשוט קודשים אותם. עכשיו, מה קורה? מה ההבדל ביניהם? ראינו פה עכשיו שיש לנו בפרשת מטות, היו חלק, יש להם מסירות נפש לבני גד ובני ראובן, היו ראשונים, אבל שם בתוך הגדוד של עם ישראל, יחד עם שאר השבטים, פה בגדוד נפרד, רואים שיש פה מסירות נפש משני שיטות. שיטה אחת מבפנים, שיטה אחת מעל. שני השיטות האלה של מסירות נפש, כמו שמובא בתניה, יש גם כן בעבודת השם, ובעצם זה מה שהתורה מגלה לנו, שאפשר באמת לתקן את אפילו עבודה זרה, אפילו התלונות על המן, על ידי מסירות נפש. כי מסירות נפש זה למעלה משתלשלות, כמו שפעם הסברנו, ודיברנו על זה הרבה פעמים, שיש סדר הרגיל ויש מעל.
מסירות נפש זה מעל, אבל גם המסירות נפש עצמה זה צריך להגיע בשני דרגות. יש דרגה אחת שצריכה לעבוד מבפנים, נכון שזה מעל, אבל אתה רוצה לקיים תורה ומצוות בלי שיצר הרע יפריע, אתה רוצה להשתלט על הכוחות הפנימיים שלך, להתגבר על היצר, להשתלט על הכוחות, זה עוזר. זה עוזר, המסירות נפש להשם, זה עוזר לקיים תורה ומצוות, שזה שייך לשכל ולהבנה, וזה עוזר לך, זה מבפנים, לטפל בכוחות מבפנים. ויש מסירות נפש שמעל זה, מסירות נפש לקידוש השם, שאפילו כולם, אם זה ממש מגדיר אותם להתנתק מהשם, גם אחד שלא למד מעולם, הוא יעשה הכל ויבטל את הכל, באופן ממילא כל הכוחות והתכונות שלו יתבטלו, באופן, הוא לא צריך לעבוד על הכוחות האלה. המסירות נפש שלו כל כך חזקה, שזה באופן מקיף גם כן על הכוחות האלה, באופן ממילא. אז הוא אומר, הפסוק הראשון שיש לנו את התוכחות של עד כדי כך לעזוב את הדרך, בסוף הפרשה יש לנו את התרופה, את התבלין, איך להתמודד, איך לתקן. אז שיהיה לנו שבוע מבורך, קיץ בריא, הנה קיץ על הכיפק, שיהיה בשורות טובות.